שלום. לא מזמן ניגשה אליי סטודנטית דתייה ואמרה שיש לה משהו שמאוד מטריד אותה. היא סיפרה, למדתי באולפנה, הייתי אפילו שנה במדרשה, למדתי, שמעתי שיעורים, אבל לפעמים אני מרגישה שיש איזשהו ערפל שמכסה את הכל. לפעמים פתאום, אפילו בדברים הכי בסיסיים, אני לא בטוחה. יש אלוקים, אין אלוקים. היא אמרה, לא מזמן התכתבתי בפייסבוק. עם איזושהי אישה, והיא אמרה שהיא אתאיסטית, והציגה לי כל מיני קושיות וטענות, ופתאום הרגשתי שהאדמה רועדת, ואני לא בטוחה אפילו בדברים הכי בסיסיים. מה לעשות? הדבר הראשון שאמרתי לה זה שאפשר להירגע. זה מאוד טבעי אצל כל אדם, שלפעמים עולות שאלות, שלפעמים יש איזשהו ספק, שלפעמים יש משהו לא ברור, וזה בסדר גמור. אדרבה, אנחנו מאוד שמחים שעולות שאלות, דווקא בגלל שאנחנו כל כך מאמינים. אנחנו רואים שהתורה, שהגמרה, שדברי חז"ל מלאים בשאלות, כי מי שמחפש את האמת, הוא לא מפחד משאלות, הוא שמח לקראתם. הוא יודע שהן רק יכולות להרים אותו למקום יותר גבוה, להביא אותו למקום יותר עמוק, כדי לברר באמת את מה שהוא מאמין בו. יחד עם זה, היה חשוב לי להגיד לה, שכשאנחנו מדברים על אמונה בהשם, אנחנו לא מדברים על משהו שהוא הסתברות גבוהה. שהוא כנראה נכון, רוב הסיכויים. אנחנו מדברים על דבר שהוא הבטוח והוודאי ביותר בעולם. בלי ערפל, בלי ספקות, בלי כנראה ובלי אולי. אם יש דבר בטוח בעולם, זה הדבר הזה. איך מגיעים לוודאות הזאת? אז על זה אפשר לדבר שעות שלמות, ונכתבו על כך ספרים בלי סוף. יש כאלה... שלימוד התורה, שחושף אותם אל החוכמה האלוקית, שהיא כל כך מתאימה אל הנפש של האדם, שיכולה להדריך אותו בכל שלב, להביא את החיים לדיוק שכזה, לבטא כל כוח שיש בנפש, לקחת את האדם אל המקום הנכון, לחיים מוסריים שלמים, אתה רואה שיש כאן משהו אמיתי שאי אפשר להתכחש אליו. יש כאלה שידברו על הרגשה של טביעות אצבע של אלוקים בחיים שלהם. מרגישים איך בכל מיני צמתים הוא כיוון אותם אל המקום הנכון. איך דברים שהיו נראים לא ברורים, שהיו דברים שנראים רעים, פתאום אחרי איזה זמן אתה קולט, זה בדיוק הדבר הנכון. איך הקדוש ברוך הוא הוביל וכיוון אותי אל מה שצריך להיות. יכול להיות עוד הרבה מאוד דרכים שיכולות לחזק ולהביא את האדם אל הוודאות ואל האמונה, אבל אני רוצה לדבר דווקא על דבר נורא פשוט. שכל אדם יכול להרגיש ולראות כל בוקר, ברגע שהוא פוקח את העיניים ומסתכל אל העולם, בלי להסתבך. בלי להתפלסף, בלי לחפור עמוק. צריך להיות רק בריא וישר, ואתה לא יכול להתכחש לזה. אחת האינטואיציות הכי בסיסיות של האדם, זה שכשהוא מסתכל על דבר ורואה שהוא מסודר, שהוא משוכלל, שהוא מורכב, הוא מבין שיש מישהו שנמצא מאחורי הדבר הזה. האינטואיציה הזאת היא אולי הדבר הבסיסי ביותר בעולם המדעי, שדוחף אותו לחקור ולהבין מה גורם לתופעות. מה מחולל את כל המבנים המורכבים שאנחנו רואים, איך הם נוצרו, מה גרם להם להיות. כשבן אדם מתעורר בבוקר ופוקח את העיניים ומסתכל על העולם, הוא רואה מערכת שמורכבת ממיליוני תת-מערכות מורכבות, מסודרות ומשוכללות שמשולבות זו בזו. אתה צריך להיות ישר ופשוט כדי להבין שמאחורי כל זה חייב להיות מישהו שחולל את הכול. ואני אתן דוגמה שאולי תעזור לנו להבין את העוצמה של הדבר הזה. אירוע שקרה בשנת 1969 למניינם, ה-20 ביולי, חננית האמריקאית אפולו 11 נוחתת על הירח. זה מאורע מפורסם בקנה מידה היסטורי, כשניל ארמסטרוג מוריד את כף רגלו שם על הירח, ואומר את המשפט המפורסם, נכון, צעד קטן לאדם, צעד גדול לאנושות, והעולם כולו עוצר את נשימתו. האדם פה פרץ את המחסום, הגיע אל החלל, ומה נגלה פה? האם יכול להיות שמלבדנו יש עוד יצורים בכוכבים אחרים? האם נפגוש פה עוד מישהו? תארו לעצמכם מה היה קורה אם ברגע שהוא היה מניח את כף רגלו על הארץ, שם על הירח, הוא היה מגלה שם משהו נוצץ, מבריק. הוא היה מתכופף, מרים אותו, ורואה שהוא מחזיק ביד מזלג. על המקום הוא היה פונה בקשר, נרגש, אל תחנת החלל ש... בבסיס בפלורידה, בכדור הארץ, ואומר להם, מצאתי מזלג. וזה סימן. שמה? שהיה פה מישהו לפנינו. אולי חללית רוסית הקדימה אותנו למרבה הפדיחה, או שיש פה יצורים אחרים שיצרו את הדבר הזה והשאירו אותו כאן. מה, ואולי זה נוצר מעצמו? אולי זה סתם איזשהו גוש מתכת שהיה פה ונוצרה לו צורה כזאת שנראית כמו מזלג? לא סביר, אבל יכול להיות. מי יודע, אין כאן משהו מספיק ודאי. אז בואו נתקדם. מה היה קורה אם הוא היה מוצא שמה, לא מזלג, אלא משהו קצת יותר משוכלל? סעיף שחור צהוב שכתוב עליו, המילים ביתר ירושלים אימפריה. טוב, פה כבר היה ברור, חייב אה להיות מישהו שסרג את זה, שכתב את זה, שעשה את הדבר הזה. ואולי זה נוצר מעצמו? זה כבר לא הגיוני, לא סביר בעליל. אז בואו נתקדם. ואם הוא היה מוצא שם משהו עוד קצת יותר משוכלל? טלפון נוקיה פשוט, לא אייפון 6, כמו שחלקכם מחזיקים. פשוט, אין בו אינטרנט, קצת אס.אם.אסים, טלפונים. אז פה כבר ברור, לא במאה אחוז, אלא במיליון אחוז, שחייב להיות מישהו עם תבונה, עם ידע, עם יכולת שיצר את הדבר הזה. ומה אם יבוא מישהו ויגיד שאולי היה פה איזו התנגשות של פלסטיק ומתכת וגומי שבמיליוני מיליארדי שנים נוצר הדבר הזה? אז בואו נגיד שרוב הסיכויים שיהיה צריך לאשפז אותו. כי אתה צריך להיות מטורף בשביל להגיד דבר שכזה. אז אם כשמדובר על טלפון פשוט, על צעיף של ביתר ירושלים, ואפילו על מזלג, ברור לכל אדם בר דעת שמאחורי הדבר המסודר והמורכב הזה, יש כאן מישהו שיצר ושחולל אותו. איך אפשר להגיד על עולם שלם שמורכב ממיליוני מערכות? אתה יודע מה? עזוב את העולם, תסתכל במראה. כל בן אדם מביט ורואה יצור שאין כדוגמתו, עם זוג עיניים שמשוכללות יותר מהמצלמה הכי מתוחכמת שאנחנו מכירים. מערכת הדם, מערכת העצבים, המערכת החיסונית, הלב, הכליות, באדם אחד, בתינוק אחד שנולד היום, יש אינספור מערכות יותר משוכללות מכל מכשיר שאנחנו מכירים. צריך להיות חצוף, צריך להיות לא נורמלי בשביל להחגיד שהדבר הזה נוצר לבד. ואפילו אם זה נהיה במשך מיליוני או מיליארדי שנים, זה לא הגיוני. זה לא שפוי להגיד דבר כזה. זה בלתי אפשרי מכל הסתברות שהיא. נו, אז איך זה שיש אנשים שבכל זאת מעזים לטעון דבר כזה, שהכל נוצר מעצמו? אז קודם כל הם באמת מעטים מאוד. תראו שלכל אורך ההיסטוריה, אנשים שדגלו באתאיזם כתפיסת עולם, היו מעטים מאוד. רוב האנושות, לכל אורך ההיסטוריה, הייתה מאוד מאמינה. תראו לדוגמה היום, המדינה המצליחה והמשגשגת ביותר בעולם, מי היא? היינו רוצים להגיד ישראל, עדיין לא, ארה״ב, United States של אמריקה זאת המדינה העשירה, המצליחה, המשגשגת ביותר בעולם. הייתם פעם שטר של דולר? אתם יודעים מה כתוב עליו? תסתכלו פעם, In God we trust. זה המשפט שכתוב, או בעברית, באלוקים אנחנו מאמינים. זאת ההצהרה הבסיסית של המעצמה הכי גדולה ומתקדמת בעולם. זאת התשתית, ברור להם, זה הדבר הכי בסיסי שכל אדם בר דעת צריך להאמין בו בלי להסתבך, בלי להתפלסף, בלי לחפור עמוק. איך זה שיש עדיין אנשים שמנסים להתכחש לזה? אולי כמו שיש עדיין אנשים שמעשנים. אה, זה בריא לעשן? ממש לא. מחקרים יגידו שזה מקצר את תוחלת החיים ב-13 שנה. איך זה שיש אנשים אינטליגנטים שעושים את זה? התשובה היא שאלוקים נתן לאדם בחירה חופשית. בן אדם יכול לבחור לעשות גם דבר שהוא לא סביר, שהוא לא הגיוני, אבל זה נוח. זה כיף לו עכשיו. אבל אם נחזור אל הבריאות, אל השכל הישר, אל הטבעיות, כל המציאות צועקת לנו, יש בורא לעולם, יש מישהו שעומד מאחורי זה. השלב הבא, וזאת כבר המשימה שלנו, ברור שאם הוא ברא עולם כזה מדהים, אנשים כאלה מדהימים, יש לזה סיבה, יש תכלית. אז מפה כבר צריך להתקדם, מה הוא רוצה מן העולם. לאן העולם הזה חותר, מהתפקיד שלנו בתוך המערכת הזאת. אז בשביל זה יש ספרים, ויש כל כך הרבה דברים שכתבו גדולי ישראל לאורך הדורות על העניין. אבל עצם הנקודה הבסיסית של הקשר של האדם עם אלוקים, של בורא שנמצא מאחורי המערכת המדהימה הזאת, שאנחנו פוקחים את העיניים כל בוקר, מסתכלים עליה ואומרים, מה רבו מעשיך ה' זה לא מסובך, זה הדבר הכי פשוט שבעולם. להתראות.